אני באתי לתוכנית כי התחלתי לחשוב מה אני אעשה שאני אהיה גדולה. וחשבתי שאני צריך למצוא לעצמי איזשהו אופק אחר. אז תוכנית מאוד מתאימה לאנשים כמוני. רובם עובדים בצורה כזו או אחרת בתעשייה, בתפקידים שונים. כולנו למדנו קולנוע. אני יכול להגיד שהכיתה מרתקת. ללמוד, קצת לפתוח את הראש, אחרי הרבה שנים שלא למדנו, שלא היינו במסגרות אקדמיות. שמה שלמדתי יהיה חלק מהעניין ולא יישאר מאחור. אני מוצא את עצמי מתעניין, נסחף, קצת משקיע יותר מדי. זה גם משליך מאוד הדברים שאני עושה בחיים שלי. עושה לי חשק, אני לא יודע, אולי אפילו להמשיך ללמוד אחר כך. לימודים בסמינר מאוד נוחים. כאילו התוכנית היא לתוך החיים שלי ולא הפוך. זה במרכז תל אביב. בגלל שאני גם אימא, גם אשת קריירה, גם בחדשות, גם בדוקו שלי, זה הכי נוח לעולם. ובשאר השבוע אתה יכול להמשיך לעבוד. ואני נוסע לטוסטוס ללימודים, לוקח לי רבע שעה. מבחינתי לא יכולתי לעשות את זה אחרת.